הדבר הראשון שאנחנו עושים, זה to complete, להשלים את הפואמה שלי על טראמפ. כי בכותרת, בטייטל אני מזכיר את ירמיהו הנביא, in the Bible. וזה בשבוע שעבר, זה לא כתבנו. אז אולי אדריאן תקרא מה שהכתבתי לכם בשבוע שעבר על טראמפ. אוקיי. רק רציתי להגיד שלום לכולם, בלה. בלה שלום. בלה, ברוך הבא. תודה, ברוכים הנמצאים. איך הייתה הקייטנה? בלה, הגעת ברגע הדרמטי ביותר, שאנחנו בשבוע שעבר כתבנו, התחלנו לכתוב שיר על טראמפ, והיום אנחנו נשלים אותו. ועכשיו יקרא מה שכתבנו בשבוע שעבר. ביידיש. Ich habe meine Freunde lieben mich, aber die Zeitungen schreiben als falsch. זה מה שאני הכתבתי לך? לא, זה לא דיקטייט? We had to make sentences, right? No. I dictate to you. I told you a poem of my own invention. Okay. And all you have to do is to write it in Yiddish correctly. Okay, I did that too. You did that too. So read what I dictate. Let's see. I think I wrote it down here. Ich bin ein... One moment. If you wrote a composition of your own, please send it to Adam. And I think you said, ich bin ein Evangelist. Teure Amerikaner mir alle wären beschirmt von Gott. Gott ist der König. Und die Corona ist die Malga. Lo mir alle in alle in einem? einem Oischreien, ja. ועכשיו בא המשפט באנגלית, כי טראמפ יודע אנגלית. מה שהוא יודע. God save the Queen. God save the Queen. God what? God save the Queen. אוקיי. תשלח לאדם את הטקסט, ואנחנו נתקן מה שצריך לתקן. עכשיו, אפרים, מה היה הכותרת של השיר? כתב. הכותרת של השיר שלנו? כן. כנראה, לא ספיץ'. ספיץ', אנחנו היינו צריכים לכתוב. הכותרת של השיר שלך, אני לא זוכר שכתבנו דקה. לא כתבנו. לא חושב שכתבנו. שלי, אתה כתבת את שם השיר?
יש לי שני טקסטים שאינם זהים, אחד מה-12 ליולי ואחד מה-15 ליוני. They are proliferating by their own, כן. יש לי מה-15, der פרזידנט טראמפ und der נובי ירמיהו, בדיוק, זאת הכותרת. שמתחיל איך בין האבנגליסט, ושנגמר, השורה האחרונה שהייתה לי הייתה, und ich kehr es wieder נכון, זאת אומרת, אדריאן קרא רק רבע מהשיר, עד של God Save the Queen, אז תמשיך, שלי את ההמשך. יש לי איזה בעיה פה בין שני הטקסטים. The last was with the krumme Line Macht in Grand Schum, נכון? נכון. אז שלי, יש לך המשך אחרי God Save the Queen? יש לי איזה בלבול פה בין שני טקסטים, אוקיי. שאני לא כל כך מבין למה, אבל אני רואה את הטקסט של God Save the Queen, אבל היה לי את זה רשום על התאריך של ה-12, לא ה-15, לא יודע למה. אוקיי, מה עם אפרים? אפרים, אתה רואה את ההמשך? אחרי God Save the Queen. לא, God Save the Queen היה הסוף. זה היה הסוף. לא, זה לא היה הסוף, זה המשיך. אני לא יודע, לא רשום אצלי. טוב, יש פה איזה בלבול שאני לא... אנה. כן. כן, כן, I sent it to Adam, אבל יש פה גם, I am looking for ich bin ein Evangelist, ihr Amerikaner, wir alle werden baschieren, כן? כן. כן, זה מה-12. נכון, זה מה-12 ביוד. ואיך זה ממשיך? כן, כן, כן. רק רגע, אני שלחתי לאדם, אני מספחת את זה. טוב, יחיאל, מותר לי לעזור. כן, בבקשה. אז מה-12 ההמשך הוא, mir alle wären bashirim von Gott, Gott ist der König und die Corona ist die Malke, lo mir alle in einem English, God Save the Queen, ושם נגמר... לא God Save the Queen. לא, זה לא. יש המשך. God Save רזירון, כן? שלי, תמשיך. יש המשך? לא, זה מה שהיה לי ל-12, וב-15 היה לי טקסט אחר שגם התחיל באיך בינן אבנגליסט. כן, ושם יש ההמשך. וזה נגמר עם השורה האחרונה, ונחקר es wieder אז תקרא בבקשה את הטקסט של... כן, יש לי, אני מצאתי. Ich bin ein Evangelist, ich grom Propaganda mit nicht, Teiere Amerikaner, ich bin eher Advokat. Eier זה ביצים. נכון, Eier Advokat. Die gerade Linie macht in krumm, die krumme Linie macht in grad. Ich kehr es wieder אוקיי, אני אבקש שתשלחו את הטקסטים שהכתבתי לכם לאדם, כדי שנוכל לתקן את השגיאות. בשביל זה הבטחתי לכם. ולפני זה היה לא משנה, יש לך טקסטים, תשלחו את זה לאדם. אחרת בשביל מה אתם עושים את התרגילים? כדי שנוכל לתקן. זאת המטרה האולטימטיבית של ההכתבות. כן, כן, כן. אנחנו עוברים למוניש. כן. אני רוצה לדבר על... אני...
עשיתי לקציה בבית וייגן בעל קריאה. אני לימודי תורה בבית של with my friends from the לימודי תורה, עכשיו אני יודע מה זה בעל קריאה. אוקיי. אנחנו עכשיו ממשיכים לקרוא את הפואמה מוניש של י"ל פרץ. שלי, אתה יכול להמשיך איפה שהפסקנו בפעם שעברה. אוין השיינך, יונג. כן, אפרים הראה לכם את הטקסט? כן. יש לנו. אנחנו סיימנו עם הפסקה העשירית, מוניש איזבוילר יונג, ועכשיו הפסקה 11. אז שלי, פסקה 11, בית 11. אתה רואה את זה? זה מסך מולכם, אני מציג את זה, אתם רואים, נכון? כן. אוקיי. אולי תיתן נקודת ציון. הרמקול שלך סגור. המיקרופון. הוא כבר קורא. אני מבקש סליחה, הייתי במיוט. אוקיי, אני מתחיל מחדש. ונשיינר יונג הפרחט, שוורצה לוקן ודינח. רגע. אולי תיתן את נקודת הציון שכולם יראו איפה אתה קורא? כן, בבית 11 של מונש. רואים. הבתים ממוספרים. אוקיי, בית 11, תתחיל. ונשיינר יונג הפרחט, שוורצה לוקן wie die Nacht, Carmen Lippen, Reusenzwei, schwarze Bremen, wie die Beugen, wie der Himmelbläue Augen und a Feuer brennt in See. תרגום, שורה ראשונה. תחזור על השורה ואז תתרגם. Und a schöner Jung הפרחט. המילה האחרונה, הפרחט, אני לא מכיר. ונשיינר יונג זה ונער יפה. הוא הרי מדבר. פרחט. מי יודע מה זה פרחט? לא מצאתי במילון. גם אני לא מצאתי. מי יודע מה זה פרחט? wonderful. Beautiful. Wonderful. אל תדברו כולכם בבת אחת. לפי התור, אחרת אף אחד לא יבין כלום. תרימו אצבע, כן, מה זה פרחט? Beautiful, very beautiful. לא כולכם ביחד, תבקשו רשות מאפרים. כן? בסדר, מי שבקשה. אני פשוט לא רואה אתכם כשאני מציג את המסך, אז אין ברירה, אז... אתה לא רואה אותם. נכון. אני מצאתי. כן. מגניפיסנס, ביוטי, ספלנדור. יופי. בסדר. פאר, כן? פאר, כן. פאר. אוקיי, שורה שנייה. אוקיי. זה תיאור של מונש, כן? נכון. שוורצה לוקן, שזה מדבר על השערות שלו. הלוקן זה השערות שלו. לא. שערות זה הור. מה זה לוקן? לוקן זה לא יודע, the locks of hair, כאילו טלטלים. טלטלים, בסדר, זו המילה שחיפשתי. טלטלים. שחורים, וידי נחט, שחורים כמו הלילה, וידי נחט. קרמן ליפן רויזנצווי, קרמן אני לא מכיר, אבל ליפן זה שפתיים. כן. ורויזנצווי זה כמו שני שושנים. נכון. כן. אז מה זה קרמן פה? מה זה קרמן? זה אני לא מכיר. מי יודע? זה קולור קרמן? קרמין? קרמין? כן.
נו, איזה קולור זה? The rose, but specific rose, carmine, that very deep. In painting, it's very deep, the carmine. I don't know the in English better. ורוד כזה? אדום עמוק נגיד, כן? הלאה. בסדר. שוורצה ברמן וידי בויגן. ברמן, שחורים, ברמן זה גבות עיניים, כן? וידי בויגן. וידי בויגן, כאילו שיש בהם קשת, הם בצורה של קשת. כן, כמו קשתות. הלאה. כמו קשתות. וידר הימל בלויה אויגן, כמו, הצבע של העיניים הוא כחול כמו בשמיים, כמו השמיים. כן. ונפייר ברנט אין זה, והוא מדבר על העיניים כאילו שאש בוערת בתוך אותם עיניים. זה הסוף, אוקיי. בלה, את רוצה לקרוא? בלה? כן, כן, כן. jedem Beindl in ihm lebt. רגע. בנדל. תקראי עוד פעם את השורה הזאת, אבל ביידיש, לא בפולנית. לא במה שלא כתוב. jedem Beindl in ihm lebt. ידס. ידס או ידם? ידס. Beindl in ihm lebt, Allah. Und geht nicht, nur schwebt. שורה הבאה. Anzugucken ist afraid, meidlich werden reut und blass, als weist sich auf der Gass, als der scheiner Monisch geht. אוקיי. שורה ראשונה חוזרת עליה ביידיש ומתרגמת. Jedes Bändel in ihm lebt. כל עצם בו חיה. כל עצם קטנה. זה לא בין, אלא בנדל. כן, כל עצם קטנה. כן. חיה. לא חיה. Und geht nicht, nur schwebt. והוא לא הולך אלא... מה זה schwebt? אני לא יודעת. מרחף. מרחף. Anzugucken is afraid. להתבונן בו זה שמחה. מדלך ורן רויט ונבלס, בנות נהיות אדומות ומסמיקות. לא. מה זה בלס? חיוור. חיוור, רויט, כן. אדום ו... חיוור בהתרגשות, כן. כן, וחיוורות. אז weiß sich auf die Gas, כשהוא מראה את עצמו ברחוב. כתוב אויף די גס או אויף דר גס? אויף דר גס, כמובן. כן. אז דר שיינר מוניש גייט, כאשר מוניש היפה הולך. עוד בית תקראי. זה פיתוי על השבועיים שלו, כן. Die junge Rebetzin in Cheder sitzt a ganzen Tag geseder, hört mekloimerscht wie meknelt, släuft die Joich, die Milch brennt, und sie sitzt verlegt die Hand, guckt auf Monischen und quält. תרגום, שורה ראשונה ביידיש. Die junge Rebetzin in Cheder, הרבנית הצעירה בחדר, בחדר איפה שלומדים כל התלמידים האחרים, כן? מן הסתם רבצן, כן. לא, אבל החדר לא, הכוונה לא לחדר של בית, אלא למקום גם של בית, אבל איפה שכל התלמידים, אם אז אנשים גרו בחדר אחד, כן. sitzt a ganzen Tag כסדר, היא יושבת יום שלם כרגיל. כן. הרט מקלומר שטבי מקנלט. לא יודעת מה זה. מה המילה הראשונה? הרט, שומעת.
מקלוימרשט, כן. ומקנלט. מה זה מקלוימרשט? מקלוימרשט, ידעתי פעם, שכחתי. אוקיי, זה כמו נולי ושם מתל אביב. כאילו, כן? מקלוימרשט, כלומר, כן. לא כלומר, כאילו, כן? כאילו זה התרגום, כן. אוקיי. ומקנלט. היא שומעת כאילו, היא מקנלט. קנלט. Was ist קנלט? קנלן ביידיש, מי יודע? ללמד? כאשר המלמד בחדר לומד על ידי חזרות עם התלמידים, ויהי מאוד גזוק, גוד, גונישט, אלצו, מוישה, קנל זה הלימוד שהמלמד לומד בחדר על ידי חזרות. הלאה. עוד רגע. סלויף דיוח, דימילך ברנט, המרק גולש, החלב נשרף. כן, לא איפה זה רץ, אבל כאן נכון שהתרגום זה גולש. כן? כן. Und sie sitzt verlegt die Hand, והיא יושבת עם ידיים מונחות, verlegt die Hand. זה, התנועה הזאת, איך אומרים בעברית? שמוטות. משוקלות. מסוכלות? אולי. משולבות, כן. verlegt die Hand. כן. guckt auf Monischen und quält. מסתכלת על מוניש, und was ist quält? מי יודע? נהנית, כאילו... מאיפה באה המילה קוולט? It hurts. לא שמעתי. It hurts her. לא מבין. מה זה קוולט? מאיפה זה בא? מאיזה מילה? קוול זה פועל. רגע, קוול זה פועל, מה שם העצם? קוולן. קוול. אדריאן אמר... זה קוול. קוול זה נחל, מים, משהו כזה. לא. קוול זה מעיין. עכשיו, כאשר המעיין מפקה, המים מפקים מתוך המעיין, כן, כשרואים איך שמים יוצאים מן המעיין, השתמשו בתנועה הזאת של מים הנובעים מתוך מעיין, כדי להגיד כשאדם נהנה, קוולט. זאת אומרת, כאילו מתוכו מפקה השמחה, ההנאה. קוול, מעיין, קוול, שמחה שמפקה. כן, אדריאן הציע תרגום אחר, כי יש עוד תרגום של קוולן, זה to torment, to torture, to suffer, הוא אמר hurt, שזה מכאיב, או משהו כזה, או מענה. אז יש עוד תרגום, אבל זה לא מתאים פה. לא, זה לא מתאים, וביידיש אני לא מכיר את המושג הזה, אולי זה בהולנדית או בגרמנית. לא, זה מופיע בארכבי גם. מה כתוב בארכבי? בארכבי כתוב קוולן, התרגום הראשון זה באמת לזרום, כמו שאמרנו, משמחה, ותרגום שני זה torture, לענות מישהו, מלשון עינוי. suffer, torture. אני לא מכיר, יכול להיות, חבל, במילונים כאלה, אם היו נותנים את הציטוט, היינו יודעים מאיפה הוא לקח את זה, אבל ברגע שהוא מתרגם מילה במילה, זה little bit useless, כי אני לא מכיר את זה. אני מניח שהוא מצא באיזה טקסט משהו כזה, אבל ביידיש בדרך כלל המשמעות היא הנאה. אוקיי. בוויינרייך זה לא מופיע. ודאי שלא. זה לא דבר רגיל, כן? הוא מצא את זה אולי באיזשהו טקסט, אבל מאוד נדיר וצמוד לטקסט מסוים בלבד. זה די מוזר, מכיוון שהמשמעות היא הפוכה. נכון. נכון. יכול להיות שזה טעות
יכול להיות שהמילה to torture, אולי קוונקלן, לא יודע, כן? לפעמים יש גם טעויות במילונית. אוקיי. אנה, הבית הבא. כן. אונדר, שכנה? Scheine Hodl fällt von Hand aus die Nadel. כתוב די שיינר הודל או דר שיינר הודל? שיינר הודל, נכון. לא, השאלה הייתה לפני שיינר. כתוב דר או די? דר. אונדר שיינר הודל פלטה רויס פון הנד די נודל. תרגום. שיינר is יפה. לא. אני מנסה, רגע, אני מנסה להרגיל אתכם לא לקפוץ בתרגום למילה שאתם יודעים, לא לדלג. כתוב אונדר שיינר הודל. אם לא מבינים אז אני אגיד, אבל מה זה אונדר? אונדר שכנה. שכנה. אונדר שכנה. התרגום הוא... אני לא יודע מה זה שכנה. שכנה אני... נייבור. woman neighbor. שכנה, neighbors. נכון. אונדר שכנה ולשכנה. כן? זה די רגע, זה די שכנה, כשזה נושא... רגע, תנו לי לדבר. די שכנה כשזה נושא של משפט. דר שכנה, כאשר די הופך לדר, זה indirect object של הפועל. משהו קרה לשכנה, ששמה הודל. מה קרה לה? פלט פון הנד הרויס די נודל. תרגום? שיינה חודל. אני לא יודע מה זה חודל, שיינה יודע מה זה. זה שם שלה, שם של אישה. שם של אישה. פלט הרויס, מהו הפועל פה במשפט הזה? קודם כל, להבין את הפועל. הודל, לא. הפועל, הוורב. מי יכול לעזור? הרויספלן. הרויספלן, מה זה הרויספלן ביידיש? נופל. נופל החוצה, נופל. רגע, נופל זה פלן. פה לא כתוב פלט, כתוב הרויספלן, פלט הרויס. מה פירוש? נשמט. זאת אומרת, נופל מתוך היד נשמט. אז לשכינה הודל, פלט הרויס, נופל לה פונדרהנט, מהיד, די נודל. המחט. השכינה יושבת ותופרת. הרבצן יושבת ומבשלת. אבל הרבצן שוכחת שיש מרק על האש, כי היא מסתכלת על מוניש. והשכינה הודל גם כן שוכחת שהיא תופרת, כי גם היא מסתכלת על מוניש, ואז המחט נופל. שורה הבאה, אנה. Lasst sich unser Monisch hören. תרגום. Losen, קודם כל, losen sich, lost sich. sich losen, sich losen hören. sich losen, כן. sich losen hören.
לא קל. Hern is to hear. To hear. Hern, כן? לא. הרן פה זה לא to hear. lost sich הרן זה מסובך. מי יכול לנסות להגיד מה זה lost sich unser monisch הרן? sich losen הרן זה הפועל. וכאן הפועל זה הולך עם הגוף, עם הרפלקסיב זיך. זיך לוזן הרן. איך אפשר לתרגם זיך לוזן הרן? זה מאוד אידיומטי. למישהו יש השערה? אפרים? אני לא יודע מה זה, כן. אפרים? יש לך השערה? עוד לא. זיך לוזן הרן? שלי? לא. אולי מאפשר לשמוע? בדיוק. זאת אומרת, לוזן זה to let be, לתת שמשהו יקרה. זיך לוזן הרן, בגלל הזיך, לתת שמישהו ישמע את עצמך. אונזר, איך כתוב? מוניש או אונזר הלט? Lost sich מוניש הרן. מוניש הרן. מוניש לוסט זיך הרן. מוניש נותן שישמעו אותו. במילים פשוטות, כשמוניש מדבר. זה הכל. כשהוא מדבר בזמן שהוא יושב ולומד גמרא. וכשהוא יושב ולומד גמרא, אז הוא לומד עם ניגון. כן? כמו שלומדים גמרא. יש אלמנט מוזיקלי באינטונציה, איך שהוא לומד. הוא לא זיך מוניש הרן, וכאשר מוניש נותן שישמעו אותו, מה השורה הבאה? Es verfällt ihr Atem doch. דוח. Es verfällt ihr Atem doch. Atem doch. אז מה קורה כשמוניש משמיע את קולו כשהוא לומד? verfällt, אני לא יודע מה זה verfällt. מהו הפועל? verfällt. מה זה verfällt. Verfällt. איך? verfällt. אדריאן, מה אתה אומר? רגע, Verfällt. בצורה, בפרוזה היינו אומר, der Atem verfällt. אוטם, מה זה אוטם כאן? נשימה. נשימה. הנשימה verfällt. כאילו, מפספס. איך? מפספס. נכון, פל זה חסר. פרפל, הפרפיקס פר, חסר הרבה מפספס. כן? זאת אומרת, כשאדם נושם, אז יש קצף, כל פעם הוא נושם נשימה אחת. אבל כאשר אני לא יודע, אם מדברים על הרבצן, או מדברים על השכינה, כשהן שומעות אחת מהן את מוניש לומד תורה עם ניגון, היא מחסירה נשימה. חסר לה נשימה. להחסיר נשימה. זה פרפל. התרגום המדויק היא מחסירה נשימה. בעברית אומרים, נשימתי נעתקה. נכון, זה כבר עברית קשה. כן. אז נשימתה נעתקה, אבל לא כאן, מכיוון שאספרפלט יראותם, זה באמת היא מחסירה נשימה אחת. זה לא שכל הנשימה נעתקה, המילה פרפל זה להחסיר פעימה. כן?
להחסיר נשימה. עכשיו, המילה האחרונה בשורה הזאת, כתוב דוח, כן. זה לא כל... זה הוא צריך את זה פרץ בשביל החריזה, בשביל הגרם, אבל לא יותר, כי it doesn't make too much sense פה. כן? דוח זה בכל זאת. אז בכל זאת היא מחסירה פעימה. אנא השורה הבאה. Und es gibt ihr Herz Stoch. תרגום. Und es gibt. רגע. Es gibt. ihr It's okay. Stoch. מה? It's okay, es gibt. מה זה כן? הסגיד? גיט. לא, זה לא גוט, זה נותן. זה לא גוט. נכון, גיט זה לא גוט. הסגיד השטוך. הפועל הוא גבן השטוך. הגייבן. שם הפועל, פועל פריפרסטי, שתי מילים בשביל פועל אחד. גבן השטוך זה לתת דקירה. כן, לתת. הסגיד השטוך זה זמן הווה, present time, ונסגית, תקראי, איך? פורט השטוך. מה זה פורט? איך? חורץ. חרץ. Und es gibt ihr Herz erstochen. לא פורט, לא שמעתי. ונסגית ihr Herz השטוך. חרץ. השטוך. מה דוקר אצלה? הלב נותן דקירה. רוב התרגשות. שורה הבאה. רגע, שטוך, הפועל הוא שטכן, לדקור. שטוך דקירה. אנא ההמשך. לקירה. Und es kappen, heiße Schreren. Und es kappen heiße Trern. Kappen, נכון, kappen. תתרגמי. Und es kappen. מהו הפועל? קפן. קפן. לא, קפה. אנחנו מתרגמים את המילה קפן. לא שמעתי. לפי ההיגיון זה זולג. זולג. מטפטף, זולג. אסקפן, זולגים או מטפטפים, הייסטררן. אנא. הייסטררן. טררן, הייסטררן. תרגום. דמעות חמות. חמות, כן, טררן. לא הייסה, אלא הייסטררן. דמעות חמות. מרוב התרגשות. אנחנו לא יודעים מי בוכה פה, השכינה או הרבצן. מה זה שררן? טררן זה טט. טררן זה דמעות. טרר זה דמעה, הרבה טרר. הרבה, כן. טוב. tears. יש כאן... טררן, to cry, כן? לא, to cry זה ויינן. הוויינן, אנחנו... דמעות, זה לא אותה מילה. tears. יש כאן משהו מעניין, אפשר רגע להגיד? לא רק שאפשר, אלא אני מבקש תמיד לשאול ולא לשמור אצלכם. מה העניין? פלט פון הנט ארויס די נודל, המחט נפלה לה מהיד, ונגיד איר הרץ אשתוך, כאילו... מאוד יפה. שני דברים שדוקרים, המחט נפלה מהיד והשירה... הקול של מוני שנותן קירה בלב. זאת אומרת, ההתרגשות מתפשטת גם מבחינה פיזית שהמחט נופלת, וגם מבחינה פיזיולוגית שמרגישים כאילו
הלב דוקר מרוב התרגשות. מכיוון שאני לא אישה, אני לא יודע מה מרגישה אישה כשרואה נער יפה. לי זה לא היה דוקר בלב, אבל טוב, אני לא יודע, כן, איך מרגישות נשים. אפרים, אתה רוצה להמשיך? כן. Doch, wie Gold ist unser Monisch, von dem allem weiß der gar nicht. אוקיי. מה, לא, תחזור על השורה. Doch, wie Gold ist unser Monisch. תרגום. אמנם, כמו שבחור זהב, מוניש שלנו, אני חושב, אני לא יודע מה זה אלם, כנראה מהעולם, אבל הוא לא יודע שום דבר. לא, אלם זה אלץ. זה מילה אחרת לאלץ. אוקיי. מה זה אומר אבל... אלס, זה אלס? זה לא... זה אלס אולי, אני לא רואה... המם והסמך לא תמיד... מכיוון שיש מילת יחס, פונדם, במקום להגיד פונדם אלץ, פונדם אלם. אוקיי. עכשיו, כמו שהוא בחור זהב, פונדם אלם וייסטר גורניש, איכשהו, הוא לא יודע שום דבר מהכל, אני לא יודע כאילו בדיוק לתרגם את זה, זה לא מסתדר. אתה תרגמת בדיוק נכון, רק שצריך לקשר את זה לטקסט. הוא לא יודע מכל זה שום דבר, הוא לא יודע שהשכינה, כן, דוקר לה לב, או שנפל לה מחט, ושהרבץ לא ראתה שהמים של המרת גולדשטיין. הוא לא יודע על ההתרגשות של אנשים שרואות אותו לומד מרה. פונדם אלה, מכל אלה. מכל אלה, הבנתי. שסופר למה, הוא לא יודע. הלאה, תמשיך הביתה. סוטן, ביסט גפלפט. אני לא יודע מה זה ביסט גפלפט. תהיה... קודם תגיד לפני המילה גפלפט. סוטן, ביסט גפלפט. סטן תהיה משהו. לא יודע, תהיה... לא, למה תהיה? רגע. יש לך פה על איזה זמן עתיד? לא. המשורר פונה אל השטן, ואומר לו, שטן, דוביסט, אתה גפלפט. פלאברגסטד באנגלית. פלאברגסטד. מה זה פלאברגסטד בעברית? אני לא יודע. מה זה? אתה המום. אתה המום, אבל יותר מהמום. אתה סידרו אותך, כן? אתה המום מפני שהמטרה שלך, כן? להביא את מוניש אל הדרך הלא ישרה, עם התאווה, שזה היה בבית הראשון, התולעת הזאת שהיא התאווה. אבל מכיוון שמוניש לא יודע שום דבר מההתרגשות של אנשים, אז השטן סוכלה מזימתו. סידרו את השטן. דוביסט גפלפט, אתה... איך היינו אומרים בעברית? מבולבל. לא, יותר מזה. נבוך. יותר מזה. אתה פלאברגסטד. הוא מתוסכל, הוא... נכון. אתה... אין לי מילים מרוב התרגשות איך להגיד את זה בעברית. אוקיי. ואז עוד תמשיך. יחיא, אפשר רק להעיר שהוא קצת נועז פרץ, מכיוון שההשפעה הזאת של מונש, זה לא רק על השכנה, שייתכן והיא בחורה צעירה, אלא גם על הרבצן, שהיא אישה נשואה. נו, תשמע, היו כאשר בסדר פסח, תשמעו טוב, כאשר בסדר פסח, במשפחה שלי, האבא של אשתי היה מנהל את הסדר, היינו עושים אותו כהלכתו, וכשהיינו מסיימים את ההגדה ואת כל השירים, אז התחילו, למען הבידור, התחילו השירים המפולפלים האנטי-חסידיים, כן? אז הרבא, כן,
ist gegangen auf den Brickel, והוא פגש הקרסביצה, מה קרה שם וכולי, אחרי הסדר. כן. אז היו כמובן דברים מפולפלים, אנטי-חסידיים, כן. אוקיי. אפרים, תמשיך. אני אסיים את הבית. ארהות ליבה בלט גימורה, ארהות חשק צו הספורה, שור שנגח את הפרה, דוסס זין גשפט. גשפט זה מתחרז עם הגפלפט, אז פשוט קראנו לפני כן. נכון, אז שורה ראשונה ביידיש ותתרגם. כן. ארהות ליבה בלט גימורה, הוא אוהב דף גמרא. ארהות חשק צו הספורה, יש לו חשק לסברות בלימוד גמרא, לצורת הלימוד. שור שנגח את הפרה. סברה זאת אומרת, מעלים השערה, כן, מהו ההסבר של איזה פסוק בתוך הגמרא, הוא אוהב להתפלפל, כן? כן, ומביאים פסוק מהגמרא, שור שנגח את הפרה, דוס איזיין גשפט, זה העסק. רגע, זה לא כל כך פשוט. שור שנגח את הפרה, כן. שזה היה בדרך כלל, כן, הטקסט שבחדר היו מתחילים ללמד ילדים, וזה עוסק בעניין מה זה שור מועד, ומה זה שור שנגח את הפרה במקרה, או כזה שחוזר על זה, והוא תוקף את הפרה, ואז ההלכה היא שונה, ומי צריך לשלם פיצויים, וכך היו לומדים ילדים כבר, כן, בילדותם, בהתחלת החדר, כשהתחילו ללמוד גמרא. כן? כן, זה בא במציע, כן. דוסס זין גשפט, זה העסק שלו. כן. כלומר, הוא מתעסק בזה, הכוונה. כן, הלאה. הבית הבא, גלפט הובן דימולט, נורדאלט בעלי בוסים, משנה ברילן, זילברני בוטים. אוקיי. בוסים. כתוב פה תו עם, אבל אולי זה... יש דגש? עם דגש, כן. אז אני לא יודע אם בעברית צריך לכתוב, הבתים הכוונה לבתי התפילין, כן? כן. אז אם ברבים בית, אין דגש. עכשיו, רבים, בתים, לפי הדקדוק בעברית, אני לא יודע אם צריך דגש או לא. או יש. אני יודע פה ניקוד, זה בית א' קמץ, ת' י' מ', עם דגש או בלי דגש? כן? לא א' קמץ. בית קמץ. בעלי בתים? בית בלי כלום. סליחה? בית בלי כלום. אני חושבת, אני מכירה את הביטוי הזה, אומרים בלבוטים. לא, אנחנו לא מדברים על בלבטים. זילבר לא לבוטים. אומרים בלבוטים, אומרים בלבטים. פה מדברים על הקוביות של התפילין, שמכסים את התפילין. בתים... זה נקרא בית. ואז השאלה, איך אומרים בתים ברבים? לא של בתים שחיים אנשים בפנים. אוקיי, נבדוק. בטקסט שאתם קיבלתם, יש דגש בתף? כן, בשני התווים. יש את זה פעמיים, בשתי השורות. נכון. גלבט הובן דמלט נוח דאלטה בלבוטים, בלבטים, לא בלבוטים, בלבטים. בלבטים, מתמשן ברילן ונזילבר נבטים. כנראה זילבר נבטים, אוקיי. תרגום, אפרים, שורה ראשונה. גלבט הובן דימולט. תרגום. באמת קצת קשה לי. מה שאתה כן יודע, תתחיל ונעזור. גלבט. לייבן. או בצורה של פרוזה, דמולט הובן גלבט. לכן אהבו. מה זה דמולט? אני חושב דמולט זה לכן. אז. דמולט זה כמו דן ביידיש. גם דן הובן גלבט, או דמולט, או אז הובן גלבט.
אז? או מתגלבת, הכוונה היא, אהבו או חיו? אני לא יודע אם זה... הפועל הובן פה, לא כתוב גליפט. גליפט זה אהבו. פה כתוב הובן גלפט. אז חיו, כן? נוח דאלת בעלי בתים? כן. אחרי לא. רגע. עוד, סליחה, עוד. נוח, עדיין. עדיין, בדיוק. אז חיו עדיין, כי אל תבלבתי. בעלי בתים המבוגרים, הדור הקודם בקיצור, זאת הכוונה שלו. ומה זה בעלי בתים? בעלי בתים אנשים מבוססים, מסודרים. נכון, שהיו להם, איך שהיו אומרים אז, הקמיניץ היה להם בית שהם בנו וששייך להם, כן? מעמד הביניים. נכון. אוקיי, הלאה. מתמשני ברילן, עם איזושהי משקפיים, אני לא יודע מה זה משנה. מש זה נחושת, צהובה. זאת אומרת, אז לא עשו משקפיים מסגרות מפלסטיק כמו היום, עשו את זה איך אמרנו? מתמשני ברילן. משקפיים מנחושת? כן. ונזילבר דבטים? כן, מתמשני ברילן, ונזילבר נבטים, ובתי תפילין מוקספים. מכסף, כן. זאת אומרת, משקפיים היו מאיכות פחות טובה, אבל התפילין היו שופרה לשופרה מכסף. מה זה מוקספים? סליחה. מה השאלה? סליחה, אני לא קלטתי מה זה משנה ברילן. Brilliant is a brilliant, for you have on... רגע, תני לי, אנחנו לא יכולים לדבר כולנו ביחד. שאלו שאלה, אני עונה. בריל זה משקפיים. כן. משנה עשוי מנחושת, קופר. בסדר. אפרים, תמשיך. מוקספים, אני לא יודע מוקספים. מכסף. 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 אוקיי. שורה הבאה, אפרים. אוקיי. גולדנה אייטורס ואייזרנה מויכס. תראו. קודם תיארו איך מוניש נראה. עכשיו מתארים איך נראה הדור הקודם. היו לו משקפי נחושת ובתי תפילין מכסף. מה עוד היה להם? גולדנה אטורס. מה זה אטורס? על הטלית, הקישוט, כאילו... לא רק הקישוט, אלא הצווארון. הצווארון, בדיוק. היו נוהגים לעשות אותו מחומר יותר איכותי. גולדן, עטרה זה כמו כתר, כן? זה מה שמסתביב לצוואר בטלית. גולדן אטורס, הצוואר של הטלית היה מחוטי זהב. מה עוד? זה מפה, הרב עובדיה החזיר עטרה ליושנה, לטענתו. כן, אז נכון, אייזרנה מויכס, ואייזרנה זה מברזל, אבל מוחות מברזל, אבל זה לא קשור. מה זה קשור? אפרים? כן. אני נורא שמח שאתה מתפלא. זוהי מטאפורה. כאשר אדם חריף בלימוד, אומרים שיש לו מוח של ברזל. לא, ברור, זה מובן לי. לא מובן לי מה הקשר. אז למה אתה מתפלא? אני אגיד לך למה אני מתפלא. כי הוא מדבר הכל על עניינים חומריים, על משקפיים, על בתי תפילין, על עטרת, פתאום מדבר על מוח. מוח זה משהו שהוא פנימי של בן אדם, כל השאר חיצוני. רגע אחד. תסתכל על הפרוגרסיה. הוא מתחיל ממשקפיים, ממתכת, מנחושת צהובה,
הוא עובר לסמל הכי חשוב של היהדות, שזה הנחת תפילין. הוא עולה עוד מדרגה, הוא מדבר על הטליתות שאדם מתעטף בזמן התפילה, והוא גומר במוח של אותו אדם יהודי, שכולו חי בעולמות עליונים. אוקיי. אז זה מה שאומר, נכון. אנדרי יורן, גור אנדרי קויחס. שנים אחרות, ולגמרי כוחות אחרים. אנשים לגמרי אחרים, כאילו. נכון. או מה שי"ל פרץ אמר באחד הסיפורים שלו היפים, פיר דוירס, פיר צבויס. בפרץ יש סיפור, 4 דורות, 4 צבאות. ובסיפור הוא מראה כיצד כל דור שמתקרב לתקופה שלנו, יש ירידה בנפשו הרוחנית. זה מתחיל בדור הסבא רבא, שכאשר גנב נכנס לבית שלו וגונב פעמותים של שבת, הסבא רבא, 4 דורות קודם, רץ אל הגנב ואומר לו, תיקח, אתה בטח צריך את זה. אחר כך הוא מגיע לבן של אותו סבא רבא, שמתנהג בצורה יותר חמורה כלפי בני אדם אחרים. ואז הוא מגיע לנכד, שיש לו בית חרושת, איפה שבכניסה וביציאה של הפועלים בודקים אותם. אולי הם גנבו משהו. כן? ירידת הדורות. אוקיי. הלאה. כן, אוקיי. פולס בית המדרש מתקרפן הקאפ. Men lernt noch in Polish mit sitzt auf die Treppe. אוקיי. תראו. מלא בית המדרש בראשים, אני לא יודע מה זה קרפנה. קרפנה קאפ. ראינו את המילה בהתחלת השיר הזה, היה כתוב קרפ? לא, היה כתוב הכט. כן. נכון? היה כתוב איך ותרגמנו את זה זאב מים. הקרפ זה דג. מה זאת אומרת? זה דג מלא שומן. קרפיון. זה הדג הכי טעים. קרפ. כן. כלומר, מלא בית... עכשיו, הקרפנרקופ, הכוונה לראש מלא תורה. כמו שהקרפ כנראה מלא שומן טעים. הלאה. Man lernt noch in Polish, man sitzt auf die Treppe. כן. אנחנו... למה אנחנו? לא, סליחה, לומדים. מן. נכון, לומדים. מן, זה אי פרסונלי. לומדים. מה המילה נוח כאן? נוח, again, more, again, נוח. נוח יכול להיות עוד, יכול להיות אחרי, ויכול להיות עדיין. יכול להיות עדיין. מלרנט נוח עם פוליש, עדיין לומדים. איפה? עם פוליש. מה זה פוליש? זה חדר הכניסה לבית מדרש. לבית הכנסת, נכון. אז מלרנט נוח, יש כל כך בית הכנסת מלא, בית המדרש, כן? שעדיין יושבים לא רק באולם העיקרי, אלא גם בכניסה ולומדים, גמרא כמובן, מה עוד? מלרנט נוח עם פוליש. Man sitzt auf die Treppe, יושבים על המדרגות. כמו שבאולם, כשבאים בתיאטרון ויש הרבה אנשים, ואין מספיק כיסאות, אז יושבים על המדרגות. הלאה. כל זה היה בעבר, אל תשכחו, ואני רוצה להגיד לכם,
כאשר קוראים את השורות האלה, שנכתבו ב-1883, ומול השורות האלה קוראים מה שחיים גרדה, המשורר והסופר מווילנה, מתאר איך נראה בית מדרש בווילנה ב-1930, כשהוא אומר, בית המדרש מלא ספרים, אבל ריק מאנשים. רואים את הטרנספורמציה של מה שקרה עם מסורת הלמידה בעם היהודי. הלאה. כן, אני מעדיף שמישהו אחר יקרא, כי בכל רגע מתקשרים אליי. בסדר. פסקה 19, מישהו צריך לי. מי עוד לא קרא? אדרי. Es wird nicht vor Chatzot kein Lichtel verloschen und Proschbesch zu Rendal und Torah mi Kloschen. So, es wird nicht vor מהו הפועל בשורה הזאת? Wert. לא, ורט זה Wert חדשות. רק חלק מהפועל הפריפסטי. יש שתי מילים כדי להבין את הפועל. אוקיי, וורט חדשות. לא, לא. מהו הפועל? וורט. פר. מי יכול לעזור? פרוורט, אולי. לא, לא. מי יכול לעזור? ורד פרלושן? ורד פרלושן, או האינפיניטיב שם הפועל, ורן פרלושן. איך ור פרלושן, דו ורסט פרלושן, ורד פרלושן, מיר ורד פרלושן, זי איר ורד פרלושן, זי ורן פרלושן. ורן פרלושן, איך היינו מתרגמים את שם הפועל? נכבה. נכבה. דבר שבוער והוא מפסיק לבעור. דיליך ורן פרלושן. הנרות כבות, מפסיקות להיות דלוקות. אני לא יודע מה זה חצות. חצות זה 12 in the night, 12 hour in the night, 12 בלילה. למה? כי 12 בלילה זה חצי היום. It's half of the day. ביום יש 24 שעות, בשעה 12 זה החצי. זה מה שקוראים ביידיש חצויס, חצות. זו מילה עברית שביידיש נמצאת ואומרים אותה לא חצות, כי זה עברית, אלא אומרים לה חצויס. עכשיו תנסה לקרוא את השורה עוד פעם. Es wird nicht vor Chatzot. לא קראת את הקורא. Es wird nicht vor Chatzot. Kein Lichtel verloschen. אוקיי, תנסה לתרגם. Well, I said in English, before midnight. לא. רגע, אתה יודע מה? בוא תנסה להגיד את מה שקראת, אבל בפרוזה. תסדר את המילים אחרת במשפט של פרוזה. שתי השורות, תעשה מזה, תנסה לעשות מזה משפט בפרוזה. Yeah.
זה תרגיל מעניין. מי רוצה להציע תרגיל כזה, לקחת את שתי השורות ולעשות מזה משפט בפרוזה? שלי? Kein Lichtel, nicht wird verlosen, פרחצות. עוד פעם, תסתכל מה אמרת, כמעט בסדר. תנסה עוד פעם. Kein Lichtel, nicht wird verlosen, למה פרחצות. רגע. אמרנו שהפועל אוכל חלק ממנו הוא במקום השני. כן, verlosen nicht. אבל הפועל הוא ורד פרלושן. סליחה, אוקיי. כן, ורד nicht verlosen. kein Licht. זאת אומרת שהנרות לא נכבו עד חצות, אפילו עד חצות. שום נר לא כבה, לא נכבה לפני חצות. שם יש פרלושן ויש פר חצות. זה שתי... The lichter is the lamp? לא, ליכטל זה נר. Light. קטן. נר קטן, אוקיי. אני מבין עכשיו. אוקיי, תמשיך לקרוא. Und Froschbesch zu Rindlech. לא, קודם היה לך קשה. אולי בלה יכולה... פרושבס. כן. פרושבס. תקראי את השורה. Und Prozbes zu Rindlech und teure Megroschen. Und teure Megroschen. Aber frag mich בחיירם, was ist das? כן, בסדר. כתוב פרושבס, זין שין? כן, פי ריש א'. אוקיי, אפרים, פרושבה, איך זה ברוסית? יש ברוסית? הפולנית, פרושבס. בסדר. אנה מצילה אותנו. מה זה בפולנית, פרושבה? I don't know. Prośba. It's the... בקשה? Prośba. Я прошу тебя. בקשה, נכון, בקשה. בבקשה. נו, מה זה? תגידי. אנה? Prośba. בקשה, כנראה בקשה. נו. אנחנו לא יודעים פולנית, את צריכה לתרגם את זה. פרושבס, a lot of בבקשה. בקשה. אוקיי. הפרושבס זוהי בקשה מהשלטונות, נכון אפרים? כן. בקשה מהשלטונות. כן. אז אומר פרץ ככה, פרושבה zu Rindlech כתוב? כן. בלה, איך כתוב בדיוק? רנדלך, פרושבס צו רנדלך. אוקיי, אומר פרץ, בקשות לשלטונות שצריך להגיש בפולנית, וצריך בשביל זה מישהו בין היהודים שיודע פולנית, שאולי הוא עורך דין שלמד, כן, והוא בעל מקצוע, וצריך לשלם לו עם רנדלך, עם מטבעות זהב. ונטוירה מגרושן. אבל תורה זה עולה פרוטות. למה? כי תורה כולם לומדים וכולם יודעים, והם יכולים להסביר לך. אבל למצוא מישהו שיכתוב פרושניה, שיכתוב בקשה, פרושניה מהשלטונות, בשביל זה צריך עורך דין יהודי שיודע יידיש ויתרגם את זה לרוסית או לפולנית, ובשביל זה הוא ייקח הרבה כסף. אבל תורה בגרושים. מה גרושן זה גרושן, נכון? גרושן. גרושי, כן, זה גרושים כמו בפולנית.
אוקיי. מי קורא? אני שכחתי כבר. אדריאן. Und der Mold hat Monisch als Eloi geschmat. גשמת. ודמולט מוניש als אילוי גשם. אתם שומעים פה את הקצב של השירה. ודמולט מוניש als אילוי גשם. לא דמולט, כמו שאמרת, אלא דמולט. מה זה דמולט? היה לנו קודם, אני חושב. מאז. לא מאז. אז. טוב. ואז הות מוניש als אילוי גשמת. אדריאן, תנסה לעשות מזה משפט בפרוזה. He was ashamed. לא הבנתי. Monish was ashamed. מוניש הוד גשמת. Yeah. מוניש הוד גשמת דמולט als אילוי. גשמת או גשמת? גשם. מלשון שם. Yeah, גשם. מה זה מוניש הוד גשמת? He was ashamed. He מתבייש. סליחה? He was ashamed of this. מה זה? מתבייש. לא, זיך. אוי, אתם מצחיקים אותי. שם זיך, אני מתבייש, כותבים, שין עין מם. פה כתוב גשמת, ג' עין שין מם תת. זה בא מהמילה שם בעברית. הוד גשם, he was מפורסם, איך אומרים? He was known. He was, איך אומרים מפורסם? באנגלית. He was known as. כן, he was known. איך אומרים מפורסם? He was famous. כן? גשם, he was famous. He has a שם, he has a known with people in the world. יצא לו שם. יצא לו שם, כן. ומוניש הות דמולט גשמת, ומוניש היה מפורסם אז, דמולט, דן, בדורות הקודמים, כן, als אילוי, כג'יניוס. אילוי זה מי שיודע תורה בעל פה ויודע להסביר כל דבר בגמרא. אז אדריאן, תקרא את המשפט עוד פעם, בשיר. דמולט הות מוניש als אילוי geschmet. שורה הבאה. Die größte Rabbinim von weit von der Fremd. Rabbin הכי גדול מכל העם. לא קראת את המילה השנייה נכון. די מה? די? כתוב, די? גרסטה. גרסטה. הכי גדול. לא שתתרגם, תקרא נכון קודם כל. די גרסטה. רבונים. von weit, von der Fremd. אוקיי, עכשיו תתרגם. די גרסטה רבונים.
רבים. לא רבים, הרבנים, the rabbis. Yeah, that's what I'm trying to say. רבנים, אוקיי. דיגרסטה, מה זה דיגרסטה? The bigger one. The greatest rabbi. עכשיו אדריאן מדבר. סליחה. The greatest rabbis from far away. לא, מה זה דיגרסטה? Because the rabbis, the most influential, the most, the best. לא, זה תרגום. מה זה גרסטה? Oh, גרסטה. Gross, yeah. The biggest rabbonim. Yeah. The biggest one. Yeah. עכשיו, אתה רץ מהר מדי. עכשיו אנחנו מדברים על המילה גרויס. גרויס זה גדול, וכאן יש סופרלטיב. איך עושים ביידיש סופרלטיב. תסתכלו על היד שלי. גרויס, יותר גדול. גרסר, עוד יותר גדול. דיגרסטה, הכי גדולים. That's what I said. I know that's what you meant, but you have to say not only what you mean, but we have to understand how the word is constructed. Okay, okay. עכשיו אני מספר לכם אנקדוטה על פרופסור דוב סדן, שהיה המורה שלי, והוא היה 1.50 מטר. הוא היה נמוך. 1.50 מטר. היה נמוך. הוא כאדם נמוך, כן? אז היו לו כל מיני ריאקציות, כל מיני תגובות של אדם נמוך. והוא היה אומר לנו, איך עושים ביידיש, כן? איך עושים גרדציה במילה גרויס. תסתכלו על היד שלי, הוא היה אומר, גרויס, גרסר, יותר גדול, ודרגה האחרונה היה מרים את היד ואומר, הבנתי? כן. אדם נמוך, רואה אדם גבוה מאוד, כג'יינט. גרויס, גרסר, אוקיי. אז גרסר רבונים פון וייט, תרגום? מכל המקומות? לא, המילה, מה זה המילה פון וייט? From far away. בדיוק, from far away. למה זה חשוב לפרץ לדבר על רבונים from far away? לא היה אינטרנט, לא היה טלפון, אז מה זה חשוב שיש רבונים from far away שיודעים על מוניש? זה מדגיש את הגדולה שלו, נו? אבל איך? הוא יכול להיות גדול כמה שאתה רוצה, אבל אם יש רבונים from far away בארץ אחרת, ואין אינטרנט ואין טלפון, אז איך הם יודעים על גדולתו? הייתה בכל זאת תקשורת, מגידים שנסעו מקהילה לקהילה, ומוניטין שסיפרו עליו. אוקיי, זה דרך אחת של הפצת התקשורת. איזה עוד דרכים יש? בעולם הישן, על גדולתו של מישהו שלומד תורה. טוב, אם הוא היה כבר רב בעצמו, אז היו שאלות ותשובות, הרי הוא לא היה רב, הוא היה... נכון, הוא היה רק בחור ישיבה. כן. אז אני מניח שפרץ רוצה
להלל, לשבח ולקלס את גדולתו בלימוד. ואז הוא אומר שאפילו הרבנים שראו כמה שהוא למדן גדול, הם הרי היו מתכתבים במכתבים בין הרבנים בכל הארצות, בגלל, כמו שאתה אומר, שאלות ותשובות. אז אולי גם סיפרו על העילוי. הרי עילוי, ג'יניוס, לא בא כל יום ולא קיים כל פעם בכל מקום. אז בטח כתבו עליו. אוקיי. אז דיגרסטר רבונים פון וייט, מה עוד? Und der Fremd. Von מארצות אחרים. מארצות זרות. פרמד מארצות זרות. המשפט הבא. נקרא. אני? זה סוף הבית. זה סוף הבית. אוקיי. יחיאל, מותר לי שאלה קצת אפיקורסית? אני מעודד אתכם לשאול כל שאלה, ואני אשתדל לענות על כל שאלה ביושר, ובלי לדבר רע על אף אחד. תשאל. אז אני שואל שאלה מתודית עכשיו. הרי אני מדבר בשם עצמי בלבד. כשאני מול דף כזה של שירה, כשאתה מה? כשאני נמצא מול דף של שירה, זה גם היה נכון לגבי מנדלה. השפה היא קשה, מלאת אידיומים וכולי, ואני צריך לעבוד קשה עם המילון, והשאלה האפיקורסית שלי, האם אין מקום לשקול להשתמש בטקסטים פשוטים יותר, שיותר מתאימים לרמה שלנו? אוקיי, אז התשובה שלי היא כזאת. כמה שהטקסט קשה, והוא לא שובר אותך, הוא מחזק אותך. כי אחר כך, כאשר נגמור את מוניש, נקרא טקסט יותר קל, ואז אתה תרגיש כאילו אתה בגן עדן כי קל לך להבין. השיטה שאני חושב שהיא טובה, אם אני נותן בהתחלה טקסט קשה, ואתה עובד קשה, ואתה לא נשבר, ולא קופץ דרך החלון, ונשאר בחיים, אחר כך כשמביאים טקסט יותר קל, אתה מרגיש מצוין. קודם עובדים קשה, לפי השיטה שלי. זו התשובה. עכשיו, אני חושב שלגביך עצמך, בהתחלה היה לך מה זה קשה, ואני הרגשתי את זה. אבל נדמה לי שעכשיו קצת פחות קשה לך, או שאני טועה. אני אעשה פה וידוי. אתה קצת טועה מכיוון שאני מרמה. אתה יודע איך אני מרמה? איך? אני מצאתי תרגום לאנגלית של מוניש. יפה מאוד. אבל התרגום של מוניש זה לא התרגום שאנחנו אומרים אותו בכיתה, מכיוון שטרדוטורי, המתרגם הוא בוגד. זה נכון. והתרגום רק מקשר לך ללמוד מה שאני רוצה להעביר אליך, שמילים קודם צריך להבין אותם לפני הקונטקסט, ואחר כך לראות איך הם מתגלגלים לתוך הקונטקסט. אתה רק מזיק לעצמך, אבל אדם אינטליגנטי, ואתה אדם אינטליגנטי, יכול להתגבר גם על תרגום גרוע. אני משתמש בתרגום של רות וייס, אז ברמה רצינית. רות וייס היא מתרגמת מצוינת, ואם זה עוזר לך, אגיד לך שאין בזה שום פסול, ואתה לא מרמה את עצמך, אגיד לך למה. מכיוון כשאני כותב מכתב ביידיש, ולידי עד היום יושבים המילונים, ואני בודק כמה שאני אוכל כל מילה,
כי זו הדרך שלי לשפר את מה שאני יודע, כי אני יודע מעט ממה שאפשר לדעת. אז מה, אם אני כותב מכתב ביידיש ונעזר במילון, אז אני מרמה את עצמי? לא, אני משפר את ידיעותיי. אתה לא מרמה את עצמך, אתה עוזר לעצמך. Let's say there, okay. זה הכל. כן. אדריאן, גמרת לקרוא את הבית או יש עוד? גמר את הבית. גמרת. אוקיי. אז בלה, אולי תמשיכי כדי שנתקדם מהר. יש 3 דקות. ב3 דקות אפשר להספיק המון. אני אקרא מהר. Der Patisch von Leschov, der Sinai von Kozitsch, der Maor Hagadol von Klein Mazlebovich. Mazlebovich, לא? Mazlebovich. כן. Sie kommen Mischne verherren dem Ile und tanzen für Simche התחלת דגאולה. התחלת דגאולה, כי פרץ היה חורס חרוזים פולניים. אז הוא היה אומר גאילה ולא גאולה. אוקיי, כמובן... כן, הוא נותן דוגמאות של רבנים, דיגרסטר רבונים, שבאים לשמוע... כן, זה שאתם מבינים באופן כללי, זה לא האידאל שלי. צריך להבין כל מילה. אבל... מכיוון שאין לנו כבר 3 דקות, יש לנו אולי 2, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל אני רוצה לנצל את 1.5 דקות שנשארה, ולבקש ולהתחנן, תשלחו את התרגילים, מפני שזוהי המטרה הסופית בשלב הזה של מה שאנחנו עושים, לתקן את השגיאות שלכם. אם אתם לא שולחים תרגילים, אתם רק מזיקים לעצמכם. אבל מכיוון שאתם אנשים מבוגרים, אז תעשו מה שאתם חושבים שטוב לכם. אנחנו נפגשים ביום רביעי בשעה 6. יש שאלה? לא, זה קשה, אבל זה נעים. אוקיי, בסדר. תודה רבה. תודה רבה, זין גזונג ושטרק. להתראות ביום. להתראות. עוד. להתראות. תודה.